משפחת רביבים, ואנחנו תמיד בסימן של נתינה ואחדות, סולידריות וחשיבה מה יכול לעשות טוב לקהילה, לנו, לכולם. תודה וישר כוח. אז באמת שלום לכל קהילת רביבים המקסימה, שלום לצוות הנהדר, שלום ליו"ר. אני לא רואה פה את כולם כי אתם המון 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 אנשים, אבל אני מאחלת לכולכם באמת ימים שקטים. תודה רבה שאתם עושים פה מעשים עבור, אני בטוחה שעבור חיילים, עבור חטופים, ועבור הנהדרים, אנחנו להתגייסות בימים אלה. אני רק רוצה באמת, איזה רעיון מדהים, אני חייבת להגיד לכם. אתם יודעים, להפרשת חלה יש כזה ערך מוסף, עושים את זה בכל מקום כשרוצים להביא איזשהו טוב ואור. אז זה רעיון מהמם. חבל באמת שאני לא יכולה להישאר, אני בטוחה שהחלות תהיינה נפלאות, ושנעשה רק דברים טובים ביחד, באמת שאלוהים ישמור על כולנו. אוהבת אתכם מאוד. ביי. תודה רבה. ישר כוח ענק, לא מובן מאליו. תודה. ואמן על כל הברכות. אז נתחיל? נתחיל. שאמרו לי שעושים הפרשת חלה ביום חמישי, מאוד מיד התחבר לי שזה יוצא י"א בחשוון. י"א בחשוון זה יום פטירת רחל אמנו. שיצאו בני ישראל לגלות אחרי בית ראשון, הם עוברים דרך קבר רחל. זה היה המסלול שלהם לבבל. והאנשים ככה בדרך, ככה עוברים ומתחילים לבכות. אז רחל בוכה איתם. בוכה מעומק הנשמה, יש מילים חזקות מאוד שמתארות את זה. ואז הקדוש ברוך הוא אומר לה, רחל, בזכות אהבת חינם הענקית שהייתה לך לאחותך, שזה לא היה דבר מובן מאליו, בזכות זה אני מבטיח לך, עוד יהיה ושבו בנים לגבולם. הוא היושב לו אי שם במרומים, הוא הרופא כל חולים, הוא הנותן רוב שמחה לילדים, הוא העושה משפטים, הוא בשמיים והוא היחיד, הוא הגדול הנורא, הוא השומר עלינו מצרה. אלוה שמור עלינו כמו ילדים, שמור נא ואל תעזוב, תן לנו אור ושמחת נעורים, תן לנו כוח עוד ועוד. שמור נא עלינו כמו ילדים, שמור נא ואל תעזוב, תן לנו אור ושמחת נעורים, תן לנו גם לאור. מה כבר נותר לנו עוד בימים, מה כבר נותר כל היום. אז קודם כל להגיד תודה רבה לאתי וליאל שהתחברו אלינו, ותודה להילה אלק, רכזת חינוך חברתי, ולעירית אחוות, רכזת המעורבות החברתית, ולרותי גולקין שהיא בעצם תעביר לנו את זה, היא רכזת תקשוב. ישר כוח ענק, לא מובן מאליו. וכאן המקום באמת להודות להילה ולעירית על הרעיון, שקרה מור וגידים, באמת מתוך המקום של הצורך של השעה, לראות מה אפשר לעשות ועוד. ולרותי שנעתרה להנחות לנו את הערב, ולגל שנעתרה לארגן את כל מה שקשור לתקשוב. אז באמת תודה וישר כוח.